בוקר אור, בוקר טוב. מתחילים את היום השלישי. אתמול בלילה הגענו לאלוני הבשן. ישבנו פה, יש פה כזה פינת אירוח נחמדה ממש למטיילים. היום אנחנו מתחילים את היום השלישי. טסים בחזרה לשיפולים של הר חוזק, ממשיכים משם לחושניה, משם לחניון דליות. אתמול היה קשוח ללא ספק, 34 קילומטר, אבל עמדנו בזה טוב, והיום ממשיכים חזק. מהר חוזק המשכנו ללכת לכיוון מרכז הרמה, מתרחקים סוף סוף מהגבול הסורי. עברנו בחושניה והמשכנו ללכת דרומה עד הסוף של מקטע 8 ליד יונתן. סיימנו את המקטע השמיני של שביל ישראל. כמובן שזה שביל הגולן ולא שביל ישראל. זה מה שנשארו עוד 7 מקטעים. אנחנו מדלגים על המקטע הבא, ומפה אנחנו הולכים דוך ליונתן. לשתות, להשתכשך במעיין בעין ידידיה, ומשם נוסעים באוטובוס לחניון דליות. הנוף משמים גועל נפש, אז החלטנו שזה משעמם מדי וממשיכים הלאה. דבר שני, יש פה בריכה שנקראת בריכת נעמי בסוף של הקטע, בסוף של קטע 8. טירוף, אליפות. בוקר אור חברים וחברות, אנחנו נמצאים ממש אחרי חניון דליות בהמשך לכיוון נטור. לילה קשוח עבר על כוחותינו, היה מלא יתושים וממש חם. יתושים וחם זה לא עובד ביחד כשאתה מנסה לישון בשטח, אבל הנה אנחנו כאן, ממשיכים את השביל, יום רביעי, בזריחה. עברנו את מעגל רוויה וירדנו לתוך נחל סמך לכיוון עמק שתות. כשהגענו למטה, הייתה לנו הפתעה. סבבה. הבריכה הכי מטורפת על שביל הגולן. לא, הכי מטורפת. מה? פער. יצאנו מנחל סמך, מאיזה בריכה מטורפת, זרימה לא נורמלית. זהו, אנחנו ממשיכים לכיוון עין קשתות. הגענו לעין קשתות, משם המשכנו לחיבור הנחלים אל על וסמך. ואז התחלנו לעלות את אחת העליות היותר קשוחות של שביל הגולן. אחר כך הלכנו בשדה קוצים, ובסוף היום הגענו לתצפית מדהימה על הכנרת. אחרי שישבנו שם קצת, המשכנו לחניון הלילה בגבעת יואב. אנחנו סיימנו את היום הרביעי, אנחנו נמצאים עכשיו פה בבני יהודה, ישנים בחניון גבעת יואב. הגענו ככה לאכול איזה המבורגר, היה יום לא פשוט, עליות, ירידות, טירוף, אבל היה מים וזה אחלה. יאללה, תראה מחר. בוקר אור, היום החמישי בשביל הגולן. יוצאים מגבעת יואב לכיוון אמפי גולן, עומד להיות יום טיפה יותר קל. הצטרפו אלינו ליום האחרון שאנחנו מסיימים את השביל. סוף קטע 13, אמפי גולן. יפה, פה ממשיכים עד מבוא חמה, דרך שמורה, עליות, ירידות. נמצא ירידה לנחל מצר, אבל לא פשוט הדבר הזה, במיוחד ביום החמישים. נשאר לנו עוד ממש כלום. ירידה, עלייה, ואז מישור. טוב, ירדנו לנחל מצר, וממשיכים לכיוון מבוא חמה. האמת, הנחל יפה, אמנם אין בו מים, אבל מרשים פה. אחרי הפסקת קפה קצרה בנחל מצר, ממשיכים ללכת לכיוון העלייה, לכיוון הסוף, 10K לסוף. אנחנו בדרכנו למבוא חמה. אפשר לראות את ירדן בצד ההוא. דרום רמת הגולן, משולש הגבולות. קרובים מאוד לסיים את השביל, סוף כל סוף. 6 קילומטרים אחרונים על המצוק, מעל עין גב, מעל הנופים המדהימים של הכנרת. איזה כיף.
אנחנו 100 מטר, פחות, 50 מטר לפני הסוף. זה היה קשה, זה היה מאוד קשה אפילו, בחלק מהמקרים, אבל זה בהחלט היה שווה את זה. תן לנו סיכום משהו. וואו, זה היה לא פשוט, לא פשוט. היו ימים, וואי. אבל הזמן. חשבתי שלא נמשיך כבר, אבל אנחנו הגענו לפה, וואו. חברים, עשינו את זה. סיימנו 120 קילומטר טרק. ב5 ימים. שביל הגולן. ב5 ימים. עשינו את זה. חברים, סיימנו. עכשיו שסיימנו את השביל, ככה באמת אנחנו ניקח לנו כמה דקות לנוח, למצוא דרך חזרה הביתה. מאוד נהניתי ללכת, מאוד נהניתי לעשות את הסרטון. ויאללה, נתראה בסרטון הבא. צ'או.